ארכיאולוגי מצד אביו והיה קרח, וזהו גם גוללו, והחל לעבור את 5 השלבים באבן. שלב ראשון, הכחשה. זה קופץ דור, יש תרופות. שלב שני, כעס. לא יכול ליצור מי שיתקרב! שלב שלישי, מיקוח. אולי אם אני אגדל בצד הזה, ואז אני אקח קצת לצד הזה. שלב רביעי, דיכאון. למה? שלב חמישי ואחרון, קבלה. מה? כן, הנה הקבלה שלך, זה 50 דקות שלנו בבירור, זה 350 שקלים. יודוקוליס לא היסס, הוא עלה על שרידיו ויצא לרחוב המשני בלוד. הוא טיפס הרים, חצה גיות, בגשם נורא, בשרב, בסופות שלגים, ובסופות ביצים. רגע! מה זה סופות ביצים? ביצים. אין כזה דבר סופות ביצים. תחזירי את הביצים. לבסוף הגיע יודוקוליס לרחוב המשני בלוד, ביתה של קרמן, הפיליפינית הקולומביאנית. שם היא מטפלת בזוכוביץ ובזקן התודנית זוכוביץ. החלו להתאסף קשישי השכונה ששמעו את קולו הצודק של זוכוביצקי וחיבבו את בוקה לא